באתר מדרג מדורגים גננים ואלפי בעלי מקצוע נוספים לפי מאות אלפי ציונים של לקוחות קודמים. שלום, שמי און, אני גנן. היום נדבר על עקרונות בתכנון גן. כשאנחנו באים לתכנן את הגינה שלנו, יש כמה דברים חשובים שצריך לתת להם את הדעת כשאנחנו מתחילים. א', איזה דרישות יש לנו מהגן? מה אנחנו רוצים למצוא בגן? אם הגינה צריכה להיות שימושית למשחקים של ילדים, אם יש לנו חיות מחמד, איפה אנחנו רוצים לתלות את הכביסה, איפה אנחנו פוסעים, איפה החנייה, מהם המקומות שבהם אנחנו נארח, אם אנחנו רוצים פינות אינטימיות בגן, לכל הדברים האלה יש משמעות. אז הדבר הטוב ביותר לעשות הוא פשוט לצייר איזה סקיצה. האמת שלא סקיצה אחת, אפילו כמה סקיצות. לשתף בזה את הילדים, לשתף את בני הבית בעניין הזה, ולקבל בסופו של דבר איזשהו רעיון, איזושהי רשימה של מה שאנחנו באמת רוצים למצוא בגינה. ברגע שיש לנו את הדבר הזה, הדבר הבא בעצם הוא להתייעץ עם איש מקצוע ולראות מהם ההתאמות האקלימיות הצמחיות שאנחנו צריכים לעשות. יש הבדל משמעותי אם הגינה נמצאת באזור ההר, אם הגינה נמצאת באזור שיש בו שלג, אם הגינה נמצאת בשפלה, אם יש רוחות, לזה יש משמעות רבה. דבר נוסף שאנחנו צריכים לשקול זה הצפיפות בין הבתים. האם אנחנו רוצים לחסות, להסתיר, להיות מוגנים, לקבל איזושהי אינטימיות, איזה משמעות יש לצמחייה מעבר לזה שאנחנו שותלים בגן. אז לכל הדברים האלה יש משמעות, וכל דבר כזה בעצם ייקח חלק בתכנון של הגינה. יש לנו אפשרות להחליט מה אופי הגינה שאנחנו רוצים. אם הגינה היא גינה מודרנית שמעוצבת למשעי, אנחנו בעצם מקבלים קווים מאוד ברורים מבחינה צמחית. אנחנו מתכננים צמחים שאנחנו גוזמים אותם באופן תדיר. החללים של הצמחים הם גם כן מאוד, מאוד מוגדרים. לכל צמח יש את הפינה שלו. וזאת גינה שמבחינת ההחזקה שלה היא תהיה החזקה מאוד אינטנסיבית. לעומתה, אנחנו יכולים גם להחליט שאנחנו רוצים גינה פחות פורמלית. ובעצם אנחנו מקבלים גינה מבוססת על צמחים שלא מחייבים גיזום תדיר, שהקווים שלהם יותר רכים, בעצם גינה שיותר משתלבת בנוף שנמצא מסביב הגינה, שההחזקה שלה גם היא בעצם פחות אינטנסיבית. גינה חסכונית במים בעצם מחייבת כמה החלטות. ההחלטה הראשונה היא החלטה של אופי הצמחייה שנשתמש בה. יש צמחים שמסתפקים במעט מאוד מים. לדוגמה, כולנו מכירים סוקולנטים, או מה שמכונה בפי העם קקטוסים. הם צריכים רמה מאוד נמוכה של השקיה, ואז אפילו השקיה יכולה להיות בצורה ידנית ואפילו לא להשתמש במערכת השקיה. אחר כך אנחנו גם צריכים לזכור שהאדמה חשופה מעדה את כמות המים בצורה רבה יותר, ולכן חיפוי על הקרקע יכול מאוד לתרום לחיסכון במים. ברגע שהאדמה יש עליה כיסוי, המים יישארו בקרקע. אחת הדרכים הטובות ביותר לעשות את זה, זה בעצם להשתמש במצע של שבבי ענפים. ברגע שאנחנו יוצרים שכבה של 30 סנטי של מזרון של שבבי עץ ועלים, בעצם אנחנו יכולים לומר שעידוי המים הוא ממש מינורי. ולדבר הזה יש משמעות רבה. בקושי צריך להשקות גינה כזאת, במיוחד אם יש בה שיחים ועצים. אם הצמחייה יותר אינטנסיבית, כמובן שנצטרך לעזור גם בהשקעה נוספת.
בנושא ההסתרה של אלמנט שאנחנו מעוניינים לעשות זאת, אפשר לעשות את ההסתרה בעזרה צמחית. אנחנו יכולים לבחור שיח שיודע להגיע לגובה ולעשות את העבודה. אנחנו יכולים גם לעשות את זה בצורה של אלמנט דומם. אנחנו יכולים לבחור איזושהי סבכה, איזשהו מטפס שיודע לטפס בתוך הסבכה. יש לכך גם אפשרויות צמחיות וגם אפשרויות בעזרה דומם. עיצוב גינה קטנה בעצם מחייב תכנון מראש. אנחנו חייבים להכיר את הצמחים שאנחנו רוצים לשלב בגינה קטנה. אנחנו לא נוכל לשים עצי צל רחבי נוף, נוכל לדוגמה להשתמש בעצים קומפקטיים, לדוגמה עדרים ננסיים, אנחנו נוכל להשתמש במיכלים, ואנחנו תמיד צריכים לזכור שבגינה קטנה אנחנו גם לא יכולים להכניס צמחים מהירי צימוח שפשוט יתמו את הגינה. אנחנו צריכים צמחייה איטית יותר, יציבה יותר, רובה רב שנתית כמובן, ולשלב מיכלים פורחים. באתר מדרג מדורגים גננים ואלפי בעלי מקצוע נוספים לפי מאות אלפי ציונים של לקוחות קודמים.